והנאצים מ-29, מהמשבר הגדול והלאה, הנאצים התחילו להשתלט ברחוב. עכשיו, הנובר, העיר שגדלתי בה, לא הייתה עיר נאצית, הייתה עיר שמרנית. נאצים היו קצת. בכלל גרמנים צפונים, יש להם בוז, בעיקר לאוסטרים, אבל גם לגרמנים הדרומיים, בווארים וכאלה. ביסמרק, שהוא היה גדול המדינאים הגרמנים, אמר פעם שהבווארים הם שילוב של אוסטרים ובני אדם. בערך. אז הצפון גרמנים בדרך כלל נדבקו בנאציזם די מאוחר. גם בברלין הנאצים לקח להם זמן עד שהם התבססו שם. הנובר הייתה עיר כזאת שקטה, פטריקית, אצילית כזאת, והנאצים לא כל כך בלטו וגם לא כל כך השתוללו כמו במקומות מסוימים אחרים. לא היו קרבות רחוב כמו שהיו במינכן ואחר כך גם בברלין. אבל הם היו. אני זוכר פעם, נורא הרגשתי את ההורים שלי, אני הלכתי איתם ברחוב הראשי, בא לקראתנו כזה איש פלוגות הסער, בורגני כזה שמן. אז אני כאילו פיגרתי אחרי הוריי ואמרתי היל היטלר, והוא אמר היל היטלר, ההורים שלי כעסו נורא. וזהו, הארץ השתנתה, הרחוב השתנה. הייתי ילד בן 8-9, אז אני ראיתי בעיקר, זוכר בעיקר את הדברים החזותיים שילד רואה. תהלוכות רחוב, כולם צעדו, השמאליים, הימניים, הנאצים. כל אחד הקים כאמור מין צבא פרטי במדים. ופעם ראיתי שליד המשרד של אבי, ראיתי תהלוכה נאצית במדים של פלוגות הסער. לא נגמרה. ענקית. ואז אני שמתי לב שאדם מסוים עם שפם מסוים, אני רואה אותו פעם החמישית. הם פשוט הלכו מסביב לבלוק